אהלן, אני עמית, מנהלת מכורי הנינג'ה. אני עושה היום סרטון הסבר על המכשיר החדש DT-203, האובן הגדול, האקסטרה לארג'. קודם כל להתחיל להסביר על הכפתורים ומה יש לנו בתוך המכשיר, מה אפשר להכין עם המכשיר. אז דבר ראשון זה הכפתור פתיחה, שאיתו פותח את המכשיר. עכשיו יש לנו פה את כל התוכניות שקיימות במכשיר. אז הראשון זה הגריל. זה גריל שהוא מאוד דומה לגריל של התנור, זה גריל שנועד לצריבה, לסגירה. הוא לא דומה לגריל שקיים לנו במכשירים האחרים של נינג'ה, כמו הגריל, הנינג'ה גריל, ששם הוא ממש נועד לעל האש. פה הגריל הוא ממש כמו של תנור. יש לנו את הטיגון באוויר חם שהוא מחליף לנו את הטיגון בשמן עמוק. כל מה שאנחנו היינו עושים בטיגון בשמן עמוק ואנחנו רוצים היום לעשות ללא שמן, אפשר לעשות צ'יפס, שניצלים, כל הדברים שהם מטוגנים. יש צליעה 360 שזה תוכנית חדשה בנינג'ה שהיא בעצם עוטפת את כל המזון מכל הכיוונים. זאת אומרת, היא יוצרת איזשהו אחידות מסביב לכל המוצר. למשל, עוף שלם יכול להיות מעולה, או כל דבר שהוא נתח גדול יכול להיות מצוין. אני חושבת שגם ירקות, אני מודה שעדיין לא ניסיתי, אבל שווה לנסות את זה. צליעה שהוא עושה מבחוץ קריספי ומבפנים עסיסי, אפייה לכל מה שאנחנו אופים, עוגות, לחמים וכל מה שאנחנו אוהבים לאפות, פיצה, טוסט ובייגלה, הם שלוש תוכניות שנותנות את האפשרות לקראסט מלמעלה. יש את החימום מחדש, שאם אנחנו רוצים לקחת אוכל שהוא כבר במקרר ואנחנו רוצים לחמם אותו, שהוא יגיע לאותה עשייה שנעשתה כשעשינו את המוצר, למשל אוף, אם אנחנו רוצים לתת לו את הקריספיות מלמעלה, ייבוש מזון של בשר, פירות, ירקות, אלה התוכניות שקיימות. אם אנחנו גם מסתכלים עכשיו על המכשיר, אנחנו יכולים לראות שאנחנו רואים את הזמן ואת הטמפרטורה. בנוסף, יש כאן אפשרות של תבניות, של הקומות, סליחה, שאפשר להחליט על הקומות. אז אם למשל אנחנו בוחרים, אני אלך פה, אנחנו רוצים לשים שתי תבניות, אז המכשיר כבר אומר לנו איפה הכי כדאי לשים את התבניות שהוא ייתן את התוצאה הכי טובה. אם אנחנו רוצים רק תבנית אחת, אנחנו לוחצים פה והוא בעצם נותן את המקום הכי טוב בשבילו. אנחנו כרגע מדברים על אפייה. עכשיו, יש לנו אפשרות ללחוץ על אור, שהוא מדליק לנו את האור בתוך המכשיר. ויש לנו פה את האפשרות להחליט על איזה תוכנית אנחנו רוצים. הוא משנה את הכיוון של התוכניות, הוא מעלה ומוריד לפי מה שאנחנו רוצים. ככה אנחנו מחליטים איזה תוכנית אנחנו רוצים. ופה אנחנו בוחרים את הזמן שאנחנו רוצים. רואים את הזמן רץ. ופה את הטמפרטורה שאנחנו מחליטים איזה טמפרטורה. ברגע שבחרנו את התוכנית, את הטמפרטורה, את הכל, אנחנו לוחצים על התחלה. ההתחלה מפעילה, אנחנו רואים פה שהוא מחמם את המכשיר, לוקח לו כמה דקות. ברגע שהוא יסיים את החימום, הוא ידליק את המכשיר וזה יתחיל לרוץ לנו. אני אעצור אותו. עכשיו, אני רוצה להראות לכם דבר נוסף שמאוד חשוב במכשיר. יש לו גוף חימום גם בחלק התחתון, גם בחלק העליון. עכשיו, אם אתם תראו, גם פה יש לו גוף חימום. זאת אומרת, יש לו מכל הכיוונים את הגוף חימום. אני רוצה להראות לכם שפה רואים את הקומות 1, 2, 3, 4. לפי זה אנחנו יודעים באיזה קומה אנחנו שמים את התבניות. אני רוצה עכשיו להסביר לכם על כל האביזרים שמגיעים. אז קודם מגיעים לנו שתי רשתות שעליהם אנחנו יכולים להניח את הדברים. זה הרשתות. מגיע לנו, יש לנו פה שזה של הצליעה עם חורים שאפשר בעצם לשים עליו את העופות שהם נותנים צליעה. אנחנו מניחים את זה עליו. יש לנו את התבנית השחורה והחשובה שאני כבר אסביר שהיא תמיד תמיד חייבת להיות מתחת. זאת אומרת, נגיד והחלטתי שאני רוצה לעשות עופות, אני אשים אותו בחלק העליון. והתבנית השחורה תמיד תהיה מונחת מלמטה.
למה אנחנו נשים אותה מלמטה? כי אנחנו לא רוצים שהרוטב יטפטף לנו על הגופי חימום. ברגע שאנחנו שמים בלי התבנית, הגוף חימום הוא פתוח, ואז הכל מטפטף עליו. בנוסף, יש לנו את הרשת של האיירפריי, שהיא עם חורים, שאנחנו כמובן גם אותה אנחנו נשים למעלה, ומתחתה נשים את התבנית, שלא יטפטף לנו. אז יש לנו את האיירפריי עם החורים ש... זה נותן לאוויר לעבור גם מלמטה וגם מלמעלה, הוא עושה את הכל קריספי. יש לנו את התבנית השחורה, שתי רשתות, ואת התבנית של, של הצליה. אלה התבניות שקיימות. עכשיו, יש לנו פה למטה את המגש טפטוף. המגש הזה יוצא החוצה, אפשר לנקות אותו ולשטוף אותו, לא לשכוח להחזיר אותו פנימה. אוקיי? אובן לא יתלכלך מלמטה. אני אעבור טיפה עכשיו על היתרונות והחסרונות של המכשיר. אז החיסרון הכי גדול של המכשיר לחלקנו זה שהוא באמת גדול, והוא יושב על השיש והוא תופס הרבה מקום מבחינת הדברים האלה. מבחינת הגריל, יש אנשים שיגידו שהגריל שלו הוא מינוס, כי הוא לא דומה לגריל של הנינג'ה. הרבה אנשים חשבו להחליף את המכשיר בנינג'ה גריל, אבל הגריל פה הוא לא זהה אליו. זאת אומרת, הנתחים של הסטייק לא ייצאו כמו בנינג'ה גריל. קחו את זה בחשבון. עכשיו, לגבי הפלוסים שלו, הפלוס שלו כמובן זה שהוא גבוה, שהוא מאפשר לנו להכניס כמה תבניות, או גם יש לנו אפשרות להכניס למשל אוף שלם שבאובן הרגיל הוא לא נכנס אליו. אז אלה כל הדברים שיש לי לומר על המכשיר הבאמת מעולה הזה, אני חושבת שחיכיתי לו הרבה זמן. אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם באימא מכינה, בדף שלי, באינסטגרם, בטיק טוק, וכמובן פה ביוטיוב, לעוד מתכונים, הסברים נוספים ועוד דברים שיעלו בהמשך במהלך השימוש במכשיר. ואתם גם מוזמנים לקבוצת מכורי נינג'ה, יש שם המון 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 מידע.